הוא שיר מאוד נחמד על אחיין חמוד אחד שעכשיו בדיוק חוגגו יום הולדת 9. הגיבור של זה השיר שאת שמו מיד נזכיר, נגלה רק שהשם שלו קשור לסושי. בניו יורק נולד על עץ ובשלג התרוצץ, לטייל במקסיקו הספיק בגיל חודשיים. כשהיה עולה חדש את עצמו הוא כבר כבש, הוא פטפט ורץ לפני שלא מלאו שנתיים. כל הדודים והסבתות אמרו הלל, איזה ילד זה של פלא, איזה קסם מפילל. הם קראו לו הילד הגאון. בן שנתיים כבר יצא, תל אביבי ממוצע. בן 3 נולד לו אח חמוד ושמו אילי צ'וק. התאמן כל יום שעות בסריגה של אצבעות. בן 5 הוא כבר נהיה מומחה לקפוארה. כל הסבים והדודות מלאו פליאה, איזה ילד, איזה חמד, איזה כישרון מופלא. הם קראו לו בשקט מרחוק, הנה בא אלינו נורי יקר, נקווה שהוא יסכים הפעם לזרוק אליי מבט. הנה בא אלינו נוריה, נקווה שלא יקפוץ ויעשה קוקוריה. כבר בגן חובה למד להתחיל לקרוא לבד, כשהיה בן 6 הוא כבר גמר את הארי פוטר. ביוון, בקנדה, עוד ספרים רבים בלה. יש אומרים שבגיל 7 הוא קרא כבר ניטשה. קומיקס הוא קורא בלי סוף, שרימפסים הוא מרבה לטרוף. הוא מבקיע וקולע וגולש במים, ולפני כמעט שנה הסבא במתנה נורי ואילי שמחו מאוד עד לב שמיים. שמחו עד לב שמיים. מה נאחל לאחייננו החמוד, שיהיה לך מזל טוב, שתמיד תהיה מבסוט, ונאמר גם שאנו אוהבים. בא אלינו נורי יקר, נקווה שהוא יסכים הפעם לזרוק אליי מבט. הנה בא אלינו נוריה, מקווה שלא יקפוץ ויעשה קוקוריה. מקווה שלא ידרוך עליי, מקווה שלא